תמיד רק צד אחד. מהתקשורת אתה שומע רק צד אחד. שמענו את הנערות הפגועות באוטובוס? שמענו. את החרדים שנסעו שם? לא שמענו. במטוס עם העיתונאית שהחליטה שהעבירו אותה כי אישה? שמענו. רק אותה שמענו. איפה הגברים שהיו שם שיספרו את הצד שלהם? אפילו על הלינץ' מבנימין הסתמכו בתקשורת רק על גרסת הפלסטינאים. בגרסת המתיישבים? קחו עוד דוגמה. שר החינוך נצפה בחופש משפחתי בערוץ 12, מיהרו לזלזל שערב פתיחת שנת הלימודים הוא בחופש. בטוויטר הוא פרסם כי זה החופש היחיד שלקח מזה נכנס לתפקיד. וכבר מלגלגים וכולם בטוחים שזו המציאות, כי הנה, בבקשה, אפילו בחדשות אמרו, רק צד אחד אמרו. והצד השני שיצעק בגרון ניחר ברשתות החברתיות הדלות. אולי מישהו יאמין, אולי מישהו ישתף. נכון זה מעצבן לראות רק צד אחד? די לסילוף. הגיע הזמן שיראו לנו את התמונה המלאה.